Eins. Auf euch drei. Geigt alle heraus, geigt alle herein, in die Weinige Städtach, nicht da oben, spielt am Dolf. Nicht da oben, spielt am Dolf. Geigt darauf folgen, geigt darauf folgen. וראינו אנשים נדחפים אחד על השני, ואט אט ראינו אנשים נרמסים. אני כבר בקטע הזה שראיתי באמת הרבה אנשים מהקטע הזה כבר הלכתי לכיוון בחוץ, ומשם ראינו פשוט כל רגע מפנים אנשים והתחילו לעשות לבצע בהם אחייה.